זהו גוזם גדר חיה גרינוורקס 80 וולט, חלק ממשפחת הכלים שעובדים על אותה סוללה של 80 וולט. זה גוזם מאוד מאוד מעניין כי יש לו כמה תכונות שאין בגוזמים אחרים. קודם כל, הגוזם הזה יש לו להב באורך של 66 סמטימטר. הלהב הזה זה להב שעשוי ממתכת מאוד מיוחדת שמושחזת בלייזר, וכושר החיתוך של ענפים בין הלהבים הוא הכי גדול שיש, 33 מילימטר. את הגוזם הזה ניתן להחזיק בשתי ידיים בצורה הזאת, וכמובן שההפעלה שלו היא באמצעות לחיצה על המתג שנמצא פה, באזור הזה, ולחיצה במקביל על המשבט שנמצא כאן. יש לו יכולת צידוד של הידית גם ימינה וגם שמאלה ל-90 מעלות ימינה או שמאלה, זה כדי להקל בעבודה. הדבר הזה הוא מתאפשר על ידי לחיצה על הכפתור הזה, משיכה שלו לאחור והטיה של הידית ימינה. באופן הזה בעצם אפשר להחזיק את הגוזם עם הידיים בצורה ישרה, אבל לחתוך מלמטה למעלה מבלי להתעייף. אפשר לווסת את מהירות תנועת הלהבים לפי הלחיצה על ההדק. אותה סוללה שמפעילה את שאר כלי הגינון של 80 וולט, היא גם זאת אותה סוללה שנכנסת למכשיר הזה, באופן מאוד מאוד פשוט, והמכשיר מוכן לעבודה. יש בחלק התחתון שלו בית גיר, שהוא עשוי ממגנזיום, ובעצם זה בית גיר סגור. לא צריך לגרז שם, לא צריך לפתוח אותו, לא צריך לתחזק אותו. להבדיל ממגזמות שמונעות על ידי מנוע בנזין, הכלי הזה בעצם הוא עם מערכת בית גיר סגורה. המתגים האלה, אחד הוא הפעלה, בזמן של הפעלה נדלק אור ירוק, לחיצה על המתג, מפעילה את הלהבים. ליד כפתור ההפעלה של הגוזם יש כפתור ג'ם. הכפתור הזה נועד לשחרור ענפים שעלולים להיתקע בין הלהבים תוך כדי עבודה. הפעולה שלו היא מאוד מאוד פשוטה. לחיצה על כפתור ג'ם ולחיצה על מתג ההפעלה עם המשבט מזיזה בעצם בתנועה איטית את הלהבים לאחור. אני אדגים. באופן הזה הלהבים השתחררו ממה שנתקע ביניהם. בסוף העבודה אנחנו חייבים לנקות את החלב שניגר מהצמח. החלב הזה נשאר בין הסכינים של הלהב ואנחנו חייבים להסיר אותו בצורה של ניקוי ושימון בסוף העבודה. הפעולה הזאת היא הכרחית על מנת למנוע מהלהבים להיתקע ולמנוע מאיתנו לעבוד בפעם הבאה.